אני רוברט רבייב, אני מנהל השירות בחברת סקייליין מיום הקמתה. שלחתי שני טכנאים לצורך החלפת מנוע תקול, שהגיעו להחליף את המנוע, החליפו וכמעט בסיום העבודה, אחרי שהיה צורך לבדוק את כיוון הנסיעה של העגלה, טכנאי אחד ישב בתוך העגלה והטכנאי השני עמד בזרוע. בזמן שנבדק כיוון העגלה, העגלה במקום לנסוע קדימה, נסע אחורה ודרסה את הרגל של העובד. אם הטכנאי היה עומד בנקודה איפה שהיה צריך לעמוד, התאונה הזאת הייתה נמנעת. כשקרה המקרה והרגל נדרסה, הצוות צעק למנופאי והמנופאי מיד הפסיק את הפעולה. אם המנופאי היה ממשיך עם הפעולה, הרגל הייתה נקטעת. כל דבר כזה יכול לפגוע בעובד. אם הוא נפצע, צריך לחלץ אותו. אנחנו נמצאים בגבהים מטורפים, ויהיה מאוד מאוד קשה לחלץ את העובד. בגלל הטעות הזאת, העובד היה מושבת 4 חודשים. העובד סבל מכאבים נוראים, לא יכל ללכת. בסוף כל זה בגלל טעות אחת קטנה, שהוא שם את הרגל במקום שהוא לא היה צריך לשים. כשעובדים על זרוע העגורן עם עגלה, חשוב לדעת מה עושים ומה לא עושים. כשלא מקפידים על נעלי הבטיחות, אנו מסכנים את עצמנו, ובמקרה של תאונה אף עלולים לרסק את הרגל. כמו בכל עבודה שמבצעים על העגורן, עלינו לוודא שעמדנו בכללי עבודה בגובה. נעלי עבודה תקניות, קסדה עם סנטריה, ביגוד מסודר ולא מרושל ורתמת בטיחות תקנית. אז איך נדאג לא להיפגע? לאחר שהתמגענו, הטיפוס בתורן יתבצע על פי תקנות העבודה בגובה. הירתמות לקו חיים לפני הטיפוס בתורן ובעת הליכה על הזרוע. אין להתחיל עבודה ללא תקשורת ברורה בקשר ו/או בסימנים המוסכמים עם מפעיל העגורן המודע למהות העבודה. שימו לב, לפני הליכה על הזרוע חייבים להתחבר לנקודת עיגון. כל הליכה על הזרוע תתבצע רק במקום המיועד לכך. ובשום מקרה, אין לדרוך על המסילה כשהעגורן מופעל, ולפני שדאגנו שהמפעיל מחבה חשמל, לפני תחילת ההליכה על המסילה. לפני כל מעבר מהזרוע הקדמית לסל העגלה, יש לנתק את החשמל, ורק לאחר מכן ניתן לנתק את הדאבל ליניארד מהזרוע, ולהירתם לנקודת עיגון בסל העגלה. הסעת העגלה חייבת להיות במהירות נמוכה, ותוך קשר רציף עם המנופאי. זכרו, בעת תיקון או כיוון המתבצע על זרוע העגורן עם עגלה, הטכנאי הוא אחראי על הנחיית המנופאי מתי לעצור את העגלה בטרם התקרבותה, תוך הקפדה על עמידה במקום בטוח. שכשנרד מהגובה, נוכל לרדת בבטחה, עם הרגליים על הקרקע.